אתה מחפש מוכר? אומר לו כן. אומר לו תשמע, אני לפני שנה הזמנתי 2,000 ספרי תנ"ך ולא הצלחתי למכור אפילו ספר אחד. נותן לו 500, הוא תנסה למכור. תוך 10 דקות חוזר המגמגם עם כסף מזומן. מכרת? קוקו, כולם נחטפו. נותן לו עוד 500, 20 דקות חוזר עם כסף מזומן. מכרת? נמכרו. אומר לו תראה, נותרו עוד 1,000 ספרים. אם אתה מצליח למכור אותם, אני נותן לך מילת כבוד, אתה מנהל החנות. תוך שעה חוזר עם כסף מזומן. מנהל החנות בהלם. מכרת אותם? נחטפו. אומר לו אתה חייב לספר לי איך אתה עושה את זה. הוא אומר זה פה. פשוט. אני בא דודו, דופק בדלת, האישה פה, פותחת, אני אומר לה שלום, אני מו, אומרת לי אני שושנה, לא, אני מו, מוכר, ספרי תנ"ך. אפשר, שעה זה מצחיק. או שאת קונה ספר, או שאני מקריא לך אותו. לחיים.